שלום לכולם, אז אני קיבלתי חבילה חדשה מהייר. תראו איזה ענקיתי, הפעם אני הזמנתי יותר דווקא אוכל, יותר כל מיני סוגי קמחים והכל, כי אני אוכלת ללא גלוטן בזמן האחרון, אז אני בקושי מוצאת פה, גם כשאני מוצאת פה אז הכל כזה ממש יקר. אז פעם הזמנתי דברים ממש מגניבים, אז בואו נפתח. בבקשה, כל פעם מחדש. הפעם הזמנתי מאקסלוט, ולא מבוקסיק כמו שאני רגילה. אפילו הביאו לי את זה עד הבית. וסתם, ומראים את זה. אז ככה, יש את האפקצ'ו. זה דווקא קניתי לאח שלי. הוא ממש אוהב את החברה הזאת, סימפלי אורגניק. אני אישית לא כל כך רואה את ההבדל בין התבלינים האלה, גם קניתי פפריקה מושנת. אני האמת לא כל כך רואה את ההבדל בין הפפריקה הרגילה למה שקונים פה לבין זה, אבל יש על זה הרבה מאוד התלהבות, אז כנראה שאם יש בזה כזה באז, אז כנראה שזה משהו ממש טוב. וואי, עיקרון לגבות, האמת שאני לא יודעת איך להשתמש בזה בכלל. אבל ננסה. ויש לנו את הספיק סטיק, שזה לא אוכל, את הסטיק הזה של חברת Earth Science. זה הבנתי גם חברה שלא מנוסה על בעלי חיים, אז כמו שאמרתי בסרטונים הקודמים זה מאוד חשוב לי, שזה מוצרים טבעוניים, טבעיים, שהם לא נוסו על בעלי חיים, אורגניים. אז זה אחד מהם, היה לזה גם הרבה המלצות, זה מה לי טוב מכך. ועוד משהו שהוא לא אוכל, חפרתי על זה המון, תחבושות אורגניות. חפרתי על זה כבר המון, שפה אין את כל הכלור, כימיקלים, פלסטיק, כל הדברים שדוחפים במקומות, בחברות הרגילות. אז לי מאוד חשוב שזה יהיה אורגני. ספציפית זה לא ידוע אם זה לא נוסע או כן נוסע בעלי חיים, מה שבטוח זה נמכר בסין, אז יכול להיות שכן. פשוט, בקיצור, לי פשוט מאוד חשוב שזה יהיה אורגני, כי זה ממש, מרגישים את השינוי, חייבות לנסות את זה. ועכשיו נעבור לקמחים. זה קמח כזה של, כאילו אפשר לעשות איתו הכל, נראה לי זה תערובת קמחים של חברת קינג ארתור. אפשר לעשות עם זה כל מיני לחמים, בוגות אני חושבת גם. הייתי זה בשביל לחם, איך עושים עם עושה לחם? אולי עוגה, אני לא יודעת. נמצא מה לעשות עם זה, אבל זה חבילה יותר גדולה ממה שחשבתי האמת. נחמד. יש את זה של חברת אופס רדמי. גם את זה אני ראיתי אותו בארץ דווקא, אבל הוא היה יותר יקר בארץ. זה מקמח שיבולת שועל. אני ממש מכורה לשיבולת שועל בזמן האחרון, זה ללא גלוטן. גם רשום כאן. אני ממש אוהבת שיבולת שועל, בקיצור. אז הזמנתי. זה קמח שקדים, גם מאותה חברה של בוב רדמיל. זה אני רוצה דווקא להכין עם זה עוגה או משהו. וקקאו, קקאו אורגני, חולה קקאו. נראה לי אחד הדברים שהכי חיכיתי פה זה בשביל הקקאו. ותחליף ביצים, אני לא יודעת אם אני אשתמש בזה. זה מתאים לטבעונים, זה תחליף ביצים. הבנתי, לוקחים כפית, מערבבים עם כפית מים או משהו, וזה יכול להחליף ביצה, לא לשקשוק או דברים כאלה, אלא יותר בשביל העוגות ועוגיות ודברים כאלה. אז לקחתי לנסות ותה, היה בא לי תה, תה לימון ג'ינג'ר, אני ממש אוהבת לימון ג'ינג'ר, זה גם מאוד בריא ג'ינג'ר, אז לקחתי את זה גם, וטוב זה כבר עוד הפקעת שם, לקחתי שתיים. למה? כי ההפקעה הזאת נגמרת תוך שנייה, כאילו איך שזה נכנס לתוך על המלאי, תוך שנייה זה. קיצור זהו, זה הכל בינתיים.
אז אני אקח איזה שבוע, שבועיים להתנסות עם זה, נכין כל מיני מתכונים, ואני אעבר לכם את זה, אני אחבר לזה סרטון כדי שאתם תוכלו לראות בעצם את ההמלצות, מה אהבתי, מה היה טוב, מה לא טוב. וזהו, נתראה. ביי. שלום לכולם, תודה שחזרתם. אז וואי, עברו כבר איזה לפחות חודשיים מה שעשית את ההזמנה של המוצרי מזון, מה שעשית את האנפאקינג. אז עכשיו אני יכולה לתת לכם בעצם את הביקורת על מה אהבתי, מה פחות אהבתי. אני עכשיו פשוט מול המחשב, כי זה בכל זאת כבר חודשיים, מה שאני לא אפספס שום דבר. תכלס לא היה לי כאן משהו שלא אהבתי, בכל זאת זו אוכל, מה יש פה לא לאהוב. אבל אז ככה, אז קודם כל הקוד שלי ל-5% הנחה פה, ובואו נתחיל. אז נתחיל מהתה, תה של יוגי טי, לימון וג'ינג'ר. ממש אהבתי את התה הזה, אני מאוד אוהבת תה של לימון וג'ינג'ר, לדעתי זה מאוד בריא ומאוד מרגיע, הוא עזר לי כשהייתי מסוננת, הוא פשוט מאוד הקל עליי. אז כן, אני ממליצה על התה שלהם, אולי אפילו על כל, על כל הסוגים שלהם, אני פשוט הזמנתי רק את זה לנסות. הוא גם לא משאיר טעם לוואי, הוא ממש מרגיש יחסית טבעי למה שקונים נגיד במקומות אחרים, נגיד בסופרים. אז אני אישית מאוד אהבתי אותו. סטיק של Air Science בריח של רוזמרין. את הריח אני קצת פחות אהבתי, הוא פשוט חזק, אבל זה בסדר, הוא די מתנדף מהר, אז האפקטיביות נשארת, היא נשארת לכל היום, ואני מאוד אהבתי את את האחלה, זה נהיה פשוט האהוב עליי מבין כל הסטיקים שהזמנתי. אני אישית מאוד אהבתי אותו כי הוא האפקטיביות שלו נשארת לאורך כל היום. זאת אומרת, אולי הריח לא נשאר, אבל הוא לא מתחיל להסריח אותך, והוא פשוט נהיה סטיק בלי ריח. זה הקטע. אבל סך הכל אני מאוד אהבתי אותו, אז אני כבר ממליצה, ואני גם הזמנתי עוד אחד, אבל בריח אחר. אז זה כבר בטח יהיה לסרטון אחר. סך הכל אני, שוב, אני אהבתי, אני מאוד ממליצה עליו, 5 כוכבים. תבלינים של סימפלי אורגניק, וקניתי 2 של שום ואחד של פפריקה מרושנת. זהו, נכון? רק את אלה. הם נחשבים בעצם לתבלינים הכי טובים ב-iHerb, כאילו ממש ברמה שכאילו איך שזה חוזר למלאי זה נחטף תוך כמה שעות. כאילו ממש זה צריך להיות באיקון, אם רוצים להזמין אותו צריך להיות ממש באיקון עליהם. איך שהם נכנסים למלאי פשוט ישר עשו זמנה. במיוחד השום. השום, אני אישית לא הכי חובבת גדולה של כל מיני תבלינים כאלה, אני הכי הרבה קורקום וכמון, אבל אני קניתי את זה במיוחד בשביל אח שלי כי הוא ממש אוהב אותם, זה כבר הספיק להיגמר עד עכשיו דרך אגב. פשוט השום הזה הוא אף, זה נגיד מי שאוהב את שום, זה הדבר בשבילו. בכלל כל התבלינים שלהם טובים, כן? אז החברה הזאת עצמה מאוד ממולצת. בואו נראה, לפני שאני אעבור לקמחים, נו, האורגניק, הפדים לימי וסת, הרחבתי על זה כבר מספיק, אני לא רואה צורך עכשיו להרחיב את זה דווקא במשלוח של מזון. ויש את היפרון גבות של חברת אלף או אי-אלף, אני לא יודעת איך הם קוראים לעצמם, אני כבר פרסמתי אותם. אני מאוד אהבתי, זה פעם ראשונה שאני בכלל קניתי פרון לגבות, אני לא יודעת בכלל איך כאילו נכון להשתמש בזה. אני אישית מאוד אהבתי, אף פעם לא הייתה לי בעיה עם הגבות שלי כי אני דווקא אוהבת גבות שהן יחסית דקות ועדינות, אבל הוא פשוט מוסיף קצת צבע ויש לו גם את המסרק הזה שהוא קצת מסדר אותן. וזהו, נעבור, אני רואה לקמחים כבר. אז ככה, יש את הקמח רב תכליתי של קינג ארתור, שאני מאוד אהבתי אותו כי הוא נוח לעבוד איתו. אני הכנתי איתו פעם אחת פיצה, שאר הפעמים אני פשוט הרבבתי אותו עם עוד קמחים. ואני אגיד למה,
כי הוא, סך הכל הוא מאוד נוח לעבוד איתו. ברגע שמוסיפים את המים והכל ומתחילים ללוש, אז הוא נהיה מאוד נוח לעבוד איתו, הוא נהיה כזה ממש פלסטלינה כזה. הבעיה איתו שכשאני הכנתי את הפיצה, אז הרגיש לי כאילו הוא לא משתזף. הוא פשוט נשאר לבן, הוא לא משתזף. וזה מאוד מפריע בעין, בגלל זה התחלתי כזה להרבב אותו עם איזה קמח אחר, נגיד קמח קוסמת או קמח שיבולת שועל, כי אז לפחות הוא תופס צבע. ככה, יש את הקקאו של חברת נאו פודס. נאו פודס, אני ממש אוהבת את החברה הזאת, אני בדרך כלל מזמינה מהם ויטמינים, אבל אני שמחת על החברה הזאת, דווקא בגלל שמייצרים גם ויטמינים והכל, אז הזמנתי את הקקאו, והוא ממש טעים. אני פשוט אוהבת להכין אותו כל מיני עוגות וכל מיני ציפויים, עושה איתו גם דגנים, ממש אני מכינה איתו המון דברים. אני ממש אוהבת, שימו לב שזה לא קלוי, ככה שהטעם שלו קצת פחות עשיר מאשר קקאו קלוי, אבל הוא, אני דווקא מעדיפה את זה. ברגע שמתרגלים לזה, אז אני מעדיפה את זה, באמת, כאילו, בלי כל הכלייה, בלי הכל. אחלה של קקאו, אני מאוד ממליצה. וואי, עכשיו נשאר לי המוצרים של בובס רדמיל, כי יש פה שלושה מוצרים. יש פה את האג ריפלייסר, זה בעצם תחליף לביצה. עכשיו, זה לא בשביל להכין את החביתה או שקשוקה, זה לא עושה טעם, אין לזה טעם של ביצה. זה רק עושה את האפקטיביות שלו כשמחליפים אותו בעוגה. נגיד, כאילו, כשמחליפים ביצה בתוך עוגה, פנקק, עוגיות, דברים כאלה. כי אז הוא גם מאחד את החומר וגם עושה איזושהי עבריריות. ואני פשוט, אני טבעונית כבר הרבה מאוד שנים, ולדעתי זה התחליף הכי טוב שהיה לביצה, ואני הייתי משתמשת בכל מיני תחליפים כמו בננה ורסק תפוחים. הכי אהוב עליי היה דווקא סודה עם חומץ. וכאילו היו ממש רואים את הבלילה מתנפחת כבר, אז היו קצת לעוגות גם יותר גבוהות. אבל מבחינת כל התחליפים, לדעתי זה היה הכי טוב, האג ריפלייסר. כי הוא פשוט נוח מאוד לעבוד איתו, הוא נמס מהר. זה רק לקחת יחס אחד לאחד, אם זה נגיד כפית אבקה וכפית מים מערבבים, מחכים איזה דקה שתיים שזה מתחיל להתגבש, וזה כאילו פשוט רואים עליו, זה פשוט מרגישים את ההבדל. אני אוהבת להכין לפעמים פנקק לארוחת בוקר, כאילו אני לא מכינה עכשיו כמויות גדולות, אז זה כאילו יש לי את הכוחות לזה, כאילו כל אנשים שאלו עכשיו מה, איפה יש לך כוחות להכין פנקק? אז יש לי את הכוחות, כי אני מכינה ממש כמות קטנה, 2-3 כפות קמח, וזהו, וכי פשוט רואים את ההבדל, שזה גם, זה פשוט יותר עברירי ויותר נעים לאכול את זה, מאשר שזה כזה בלי, ואז זה כזה מרגיש פשוט דק, פשוט לא מרגיש כמו פנקייק, וזה פשוט רואים את ההבדל. אני מאוד ממליצה עליו, למי שטבעונית או אלרגי לביצים והכל, זה פשוט מומלץ. ויש פה את הקמחים, היה את הקמח שיבולת שועל, שזה בעצם הקמח האהוב עליי מבחינת קמחים. הוא פשוט טעים. למרות שתמיד קיימת האפשרות גם לקנות בסופר את הקווקר, את הקופסאות, או של כל חברה אחרת, ובעצם לטחון את זה. אז זה עניין של נוחות, אני התחלתי לטחון פשוט. אני לא יודעת אם זה יותר משתלם האמת, לא נראה לי שיש באמת הבדל. פשוט כרגע יש לי שיבולת שועל ונגמר לי קמח, אז זה בעצם הפתרון שלי, אני לא כל כך רואה את ההבדל ביניהם. אז מי שמעדיפה לקנות או אין לה תוכן וכאלה, אז זה מאוד מומלץ. וגם הקמח שקדים דג במיוחד, גם של אותה חברה. קמח שקדים, העניין בו שהוא לא נמס, הוא בכל זאת שקדים, הוא לא נמס לך. אבל הוא פשוט שקדים תמיד מומלץ להוסיף אותו לעוד איזשהו בלילה. אני נגיד מכינה עוגה שעשויה מקמח שיבולת שועל, אז אם נגיד אני שמה שתי כוסות קמח, אז אני מוסיפה איזה חצי כוס שקדים, פשוט כי זה מוסיף, וזה בריא לאכול שקדים. וסך הכל אני מאוד מרוצה, הוא עדיין מחזיק אצלי מעמד, כי אני לא משתמשת בו הרבה, אני מוסיפה תמיד איזה כף או חצי כוס כזה למה שאני עושה. בגלל שזה גם מוסיף לטעם וגם בגלל שזה בריא, לא מזיק להוסיף קצת קמח שקדים.
בכלל כל המוצרים של החברת בובס רדמיל מאוד ממלצים לדעתי. רק לשים לב, אם את קונה, בגלל שזה ללא גלוטן, אז רק לשים לב שיש להם מוצרים שכן מכינים גלוטן. עכשיו, מה שאני הבנתי שההבדל בעצם בין, נגיד, שיבולת שואה ללא גלוטן לשיבולת שואה עם גלוטן, זה בעצם שפשוט שיבולת שואה ללא גלוטן צמחה לבד. ושיבולת שואה עם גלוטן, זה לא באמת כי יש לשיבולת שואה לגלוטן, אלא פשוט כי צמחה ליד שדה של חיטה. ואז זה בעצם ההבדל ביניהם. סך הכל, לשיבולת שואה לא אמור להיות גלוטן. זה מה שאני הבנתי, זה מה שאני קראתי, מה שאמרו לי. אז פשוט להיזהר אם זה למי שאלרגית ברמה של סכנת חיים וכאלה. אז אני פשוט לא אלרגית, אני הפסקתי בגלל מחלה כרונית, שמאוד לא מומלץ לי לאכול גלוטן. לא יקרה לי כלום אם אני אוכל גלוטן, פשוט עדיף שלא. עדיף לצמצם עם זה כמה שאפשר, עדיף להימנע מזה. אז מבחינת מי ש... מי שכאן אלרגית ברמה מאוד גבוהה וסומכת עכשיו על המילה שלי, אז באמת כדאי שתבדקו את זה. תבדקו בוודאות שמדובר במוצר ללא גלוטן. הם, הבנתי מהם שהם בודקים במעבדה והכל הזה אמור להיות בסדר. אז זהו בעיקרון. אני אישית מאוד אהבתי את המוצרים, אז כאילו מי שמזמינה, מי שחייבת שזה יהיה ללא גלוטן, פשוט שימו לב שרשום ללא גלוטן ולכתוב, גם לקרוא ב... ברחים גם במוצרים אחרים, כי יש לו גם מוצרים שהם עם גלוטן. כן, זה בעצם מה שאני מנסה להגיד. אז מבחינת ההזמנה הזאת, זהו. ומזכירה הקוד קופון שלי פה. אני גם רושמת אותו גם בתוכן. קישורים לכל המוצרים. וזהו, נתראה בהזמנה הבאה. ביי.